שלום, כאן ארז אשרוב, ברוכים הבאים לכן הסיכום השבועי של לא מהדורת חצות לאירועי השבוע החולף. והפעם אנחנו משדרים בעירום מלא בחסות משרד התרבות. באותו עניין, זוכה פרס ירושלים הוא הסופר הנורווגי קארל אווה קנאוסגור. זוכים נוספים, רופאי השיניים שחילקו עלונים ביציאה מהטקס. סדרת הספרים בזכותה התפרסם קנאוסגור נקראת מין קאמפ. אפופו, ריינהולד הנינג, איש אס-אס ששירת באושוויץ והורשע במעורבות ברצח 170 אלף איש, מת בגיל 95. אין כמו נקמה שמוגשת קר. עוד השבוע בתוכנית, אפקטים קוליים. ובאותו עניין, כאן 88 גילו את להקת מלך הרגמן. עוד במזרח הרחוק, צפון קוריאה ירתה טילים לתוך המים הכלכליים של יפן. זה כנראה הניסיון הכי כושל אי פעם להכין משקי אנרגיה. בארץ, דרי הצהיר על כוונתו לחזור לפוליטיקה. עוד בארץ, בלשכת ראש הממשלה, עדיין לא הבינו איך ניתן לשחק שחמט עם לוח של 12 משבצות ושישה כלים. עוד בארץ, שי ניצן, פרקליט המדינה, אישר באופן חריג ולפנים משורת הדין לקיים הפגנות נגד מנדלבליט מול ביתו. ביתו, יש להעביר, הוא מועדון ספורט בטוקיו. ניצן הוסיף כי למרות סלחנותו המופלגת, אין לקיים את ההפגנות בין 2-4. ובאותו עניין, בכנסת הוקם לובי שהתמקד במאבק באלימות המשטרתית. מחדר המיון של הדס עין קרם נמסר שמצב חברי הלובי קל ושהם ישוחררו בקרוב לביתם. ביתם, יש להעביר, היא בריכת קרישים בתאילנד. מדענים שניתחו מידע שנאסף מצדק, הופתעו לגלות חגורת אמוניה באזור קו המשווה של כוכב הלכת, ואמרו כי זהו מאפיין מדהים שכלל לא ציפינו לו. חכו שהם יגלו שם גם את האינקוויזיציה הספרדית. ולסיום, כמחוות כבוד לעם היהודי ולחג השבועות, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ אכל בורקס גבינה. הנשיא חסר הניסיון הכניס את המאפה בעל הליבה הרותחת לפיו בטרם עת וכתוצאה נשמע צועק עד כאן לשבוע זה וזכרו, קיץ, חם, צריך לסתות הרבה. תשדיר זה הוגש בחסות משרד התרבות.